אני לא שמעתי כאן, שוב, במחילה, הסבר פחות בשבילי, למה לוקח כזה הרבה זמן להכין חוות דעת, ולכן כשתוך שבוע או שבועיים אנחנו נקבל את חוות הדעת הזו, יש פה חיי אדם, עמדו פה פיקוד מרכז ומשטרה, וכל מי שנוגע בדבר, ובאמת בסוף אנשים שזה החיים שלהם, יודעת, אני אראה לך, האדם הזה זה ברוך ומזרחי, הוא ניצב משנה במשטרה, שנרצח במקום שבו לא הייתה קליטה סלולרית, והמחבל היה רבע שעה על הכביש, בכביש 35, רבע שעה על הכביש עומד המחבל, ואף אחד לא יכול לדווח לצבא, וכשצליחו לדווח לצבא, לא הצליחו להסביר בדיוק איפה זה, הדבר הזה הוא אירוע של חיי אדם, ואנחנו במלחמה. לכן אני מבקש תוך שבוע, שבועיים, לא יודע מה צריך להזיז הצידה, אני גם בטוח שזה, מהעיקרות שלי עם השר, זה גם חשוב לשר, והדבר הזה צריך לקרות.